אנחנו מגיעים עכשיו להרצאה האחרונה בכנס הזה, ואנחנו ניתן כבוד לזקן המשתתפים. המרצה המבוגר ביותר בכנס הוא בן 30. וקוראים לו דודי פטימר, ואני חייב להשוויץ קצת אם הוא מרשה לי, כי אני הייתי אחד הראשונים שראינו אותו. הוא בטח שכח את זה, כי מאז הוא נתן עשרות, מאות ואלפי ראיונות אחרים. אבל אני הייתי אחד הראשונים, זה היה לפני איזה 5 או 6 שנים. ואני זוכר שנורא נהניתי מהרעיון הזה, כי הרשיתי לעצמי לשאול אותו שאלות שלא שאלתי אף מרואיין אחר. למשל, מי יותר עושה לך את זה, נחמה הנדל או אסתר אופרים? אף מרואיין לא היה יודע על מה אני מדבר, והוא נתן תשובות מאוד רציניות. מי יותר עושה לך את זה, ישראל יצחקי או שמשון ברנוי, מוטי פליישר או ליאור ייני, כל זה הוא ידע בדיוק על מה אני מדבר, והוא גם הסביר לי, ואני רוצה לצטט מאותו רעיון קצת, שתבינו במה מדובר. ילד בן 15 נכנס לאוזן השלישית, מצא תקליט של יורם גאון, איפה את אהובה, וזה התקליט שגרם לי לאהוב מוזיקה ישראלית. עוד באותו שבוע הלכתי לחור בשחור, חנות, וקניתי 20 תקליטים בעברית. לא דיסקים, תקליטים. נמשכתי לפטיפון. באותה תקופה גם התחלתי להיות מעריץ שרוף של רן אלירן. משהו בו קסם לי. בעיקר אהבתי את הצמד שהוא הקים עם נחמה הנדל, רן ונמה. זה תקליט שחרשתי עליו. הייתי בן 16, לא עניין אותי מה החברים שלי מהכיתה שומעים. מה הם שמעו? דוקטור, תציל אותי. אני אוהב גם את זה, אבל זה לא גרם לי לוואו הזה שגרמו לי השירים של ארץ ישראל הישנה. והוואו הזה ממשך אותו עד היום. האיש הזה, הבחור הזה, הילד הזה, לקח על עצמו פרויקט תיעוד של תיעוד של מוזיקה ישראלית, בעיקר אומנים ותיקים, אומנים שכבר שכחנו מקיומם, הוא מלווה אותם ובא אליהם לבתי חולים ולבתי אבות, ולפעמים הוא האחרון הוא עיתונאי האחרון שפוגש אותם לפני מותם, כמו שקרה עם מרים אביגל, זכרונה לברכה, לפני כמה חודשים, דודי האחרון שבעצם הזכיר אותה, והוא הפך להיות תופעת רשת בפייסבוק, ביוטיוב, כל מי שגולש מכיר אותו, ויש לו פרויקט שנקרא דודיפדיה, ואנחנו עכשיו נשמע עליו, אז זקן המשתתפים בכנס, דודי פטימר. שומעים אותי? לא, רק וידאתי, אני יודע. פעם ראשונה שלי בכלל באוניברסיטה, זה בכלל הישג בשבילי, כאילו. טוב, אז ערב טוב, מה שלומכם קודם כל? הכל בסדר? אני אמור להפעיל לבד, נכון, את הדבר הזה? טוב, אז קודם כל, כמו שיובל ציין והביך אותי מעט, אבל אני סולח לך, כי אתה היית המראיין השני שלי בחיים. כן? אבל האמת שאתה הראשון ששאל אותי את מי אני אוהב יותר, יפה או שושנה, כאילו. והתשובה הייתה יפה, אבל... כן? טוב. אז היום אני רוצה לספר לכם על הפרויקט שלי, דודיפדיה. קודם כל, מה זה דודיפדיה? זה פרויקט שנוצר כלהכניס קונטרה במרכאות לוויקיפדיה. כי רציתי ליצור מין אנציקלופדיה מקוונת של מוזיקה ישראלית באינטרנט, כי אני מאמין שהיום בדור שלנו, שלי הכוונה, לא יודע שלכם, היום מה ששולט זה האינטרנט, הרשתות החברתיות, רוב האנשים מבלים את מרבית יומם מול האינטרנט, מול הפייסבוק, וככה נוצר בכלל הפרויקט הזה שנקרא דודיפדיה. אני אעביר שקופית, רגע אם אני יודע איך, הנה. קודם כל, איך הכל התחיל? איך הגעתי לתעד מוזיקה? אז כילד תמיד בבית היו שומעים קסטות, פעם היה קסטות, של גבי ברלין, המחרוזות, כולכם בוודאי זוכרים ומכירים היטב, אריק איינשטיין, יורם גאון וכל אלה, לצד אייל גולן ושרית חדד בראשית דרכם, ובמקביל הייתי שומע מוזיקה לועזית של אלוויס, קליף, אבל המוזיקה העכשווית של ילדים בגילי, בואו נגיד, לא משכה אותי בכלל, לא יודע, לא התחברתי, כי משהו בצלילים הישנים קסם לי, בטקסטים, במוזיקה. וכנער, אני זוכר, ואתם תצחקו עליי, כשהייתי בכיתה ח' ככה, כל הילדים בכיתה שלי היו הולכים לשחק בהפסקות כדורגל, כדורסל, זה. הייתי הולך לספרייה, קורא, מוציא ערכים מאנציקלופדיה, זה היה לפני הוויקיפדיה, קורא על פרנק סינטרה, על אריק איינשטיין, קורא ספרי שירים של נעמי שמר, זה מה שעשה לי, זה הדליק אותי. עכשיו, כמו שהוא ציין, בגיל 15 התחלתי לקנות תקליטים, לאסוף תקליטים, אבא שלי שגם פה לקח אותי לחנות אחור בשחור, ברגע שראיתי שיש דבר כזה שנקרא תקליט, זהו, התחרפן לי המוח,
לא משך אותי דיסק, לא משך אותי קסטות כבר, כלום. גם לא היה יוטיוב אז, אז איך הגעתי לחקור בכלל? אחרי הצבא רציתי ממש ממש לדעת עוד ולהעמיק יותר את הידע על מוזיקאים, על אמנים ישראלים, שבאינטרנט היה קצת חסר לי. אז נדלקתי על דוקטור בצלאל יונגרייז, שהוא חלוץ הרוק העברי הראשון, הקליט איזה שיר בשם אוי ילדונת, מישהו פה זוכר? נכון? לא, ישראל יצחקי. רוני רון שר את זה, אהרון צדוק. אבל היית קרובה, בואי נגיד. היית קרובה, מה? אותה תקופה כזה. אז בכל אופן, איך אני משכנע בן אדם, שלא יודע מי אני, לפגוש אותי כאילו. קודם כל בכלל, איתרתי אותו דרך פייסבוק. פניתי לבת שלו, היא גרה בארצות הברית, באנגלית, והיא הפנתה אותי אליו. אז הצעתי אליו, הוא אומר, הלו, אני אומר לו שלום, בביישנות כזאת, כי לא ידעתי לדבר. הלו, שלום, שלום, מדבר דודי. והוא שאל אותי איזה דודי, אז אמרתי לו, דודי, שיקרתי לו שאני חוקר מוזיקה, שראיינתי כבר איזה 50 אנשים, זה היה בלוף, הוא היה מרואיין הראשון שלי. עד היום הוא זוכר לי את הבלוף הזה, כן? אבל הוא השתכנע, אמר, בטח בן אדם רציני, זה קבעתי בבית קפה שיין, בתל אביב. ישבנו, לא היה לי טייפ רקורדר, אז הייתי יושב עם, כמו ילד טוב, עם מחברת, רושם את כל מה שהוא אמר, עבודה של שעות. והתחיל לספר לי את ההיסטוריה שלו, ופתאום נחשפתי לעוד אמנים שלא ידעתי בכלל שקיימים. אמר לי מוני אמרני, אמרתי לעצמי, מי זה מוני אמרני? בסוף הוא אמר לי, אח של חדווה אמרני. מסתבר שהוא אז אמר, ויש לו מסעדת דגים, והוא היה המרואיין השלישי שלי, מוני אגב. והבנתי שיש פה איזה משהו. אז לא היה לי אז בלוג, לא היה דודיפדיה, לא היה כלום. פרסמתי זה בפייסבוק, מגילה של מגילה בפייסבוק, עם לינק לתמונה שלי איתו כמובן. וזה למעשה המפגש שאמר לי, גרם לי לרצות לתעד מוזיקה, לרצות לחקור יותר, לחפור יותר לעומק, ובהמשך גם לתת יותר כבוד לאמנים הוותיקים. איך נוצר הבלוג ויקיפדיה? עשיתי פה סדר, אתם רואים? הבאתי גם דף, אבל הוא מצ'וקמק, אני לא... אז איך נולד ויקיפדיה? פניתי לכל מיני בעלי בלוגים חינמים כאלה, כדי לפרסם אצלם ביוגרפיות שכתבתי, כמו של יונגרייז. ולצערי זה לא עניין אף אחד, כי בינינו זה לא רייטינג. מי שבתקשורת יודע שאמנים ותיקים זה לא רייטינג בינינו. אז החלטתי להקים בעצמי בלוג, קראתי לו דודיפדיה, זה היה הברקה של רגע. קראו לי מגלומן וכל מיני זה, כאילו איך אתה מעז לקרוא לאתר על שמך, אבל זרמתי. הנה, זו התמונה שלי עם בצלאל יונגרייז, וזה גם וידאו אני משער. אני רק אלחץ עליו. זה אצלי בבית סולם. איפה הווליום רק? אני בצלאל. זה בצלאל, כן. מי שיושב פה לידי, רציתי להגיד עומד, אבל הוא לא עומד. יושב. נחשב לחלוץ הרוק הישראלי. עכשיו הוא מסמיק. הוא למעשה הקליט את אוי ילדונת, שיר הרוק העברי הראשון, בשנת 63. נכון. שזה בערך 24 שנים לפני שנולדתי. וואו, מדהים. והנה, הבאתי לו את הגיטרה שלי. נכון. כמה זמן לא ניגנת את הילדונת, תגיד לי? את הילדונת לא ניגנתי בערך 10 שנים. 10 שנים, שזה חתיכת תקופה. תקופה, כן, כן. ועכשיו אנחנו עושים פה קצת היסטוריה בחדר, היסטוריה כיפית כזאת בספונטניות. נכון. ובצלאל הולך לנגן לנו קצת את הילדונת, אז חכו רגע. נעשה כזה פתיחה של מוביט. כן. תזרום, תזרום, נו. כן. הכי ספונטני שיש. הו ילדונת, הו ילדונת, הו ילדונת, היא שלי. הו ילדונת. בענק אצלי נשמרת תמונתה של בת טובים היא בכלל לא מדברת היא עושה רק מעשים היא כולם היא מתנשקת היא מכה ועם ידים בתשובה היא מתחמקת אם שאלת להגיד או ילדונת או ילדונת שלי
כן, אז אגב, דקה אחרי שהוא התחרה לי על הגיטרה, הלך לי מיתר. טוב, שיטות מחקר. איך מתחילים בכלל לתעד מוזיקה ישראלית ולועזית? כי אני מראיין גם אמנים מחול מהתקופה של אסקימו לימון, בואו נגיד, בצורה עצמאית. אז קודם כל, יש לי שיטה קבועה. אני קודם כל עושה רשימה של אמנים שפעלו בשנה מסוימת, למשל, בודק איזה שירים כיכבו במצעד הפזמונים, אילו תקליטים, תקליטונים יצאו. אחרי זה אני בודק אילו נגנים ניגנו עם אותם אמנים, כי בכל זאת נגנים הם גם סוג של מוזיקאים שחשוב לתעד, כמו למשל יגאל חרד, עד שהצעתי לו לראיין אותו וכל זה, בכלל ראיתי שבגוגל, אם אני עושה יגאל חרד, אין היסטוריה על הבן אדם, וזה אדם שתרם כל כך הרבה לזמר העברי, למוזיקה הישראלית. אז אני קודם כל עושה רשימה, לפי הרשימה אני פונה למוזיקאים דרך פייסבוק, היום זאת השיטה הטובה, או דרך, אם אני ביישן אז דרך מוזיקאים שמכירים מוזיקאים כדי להכין אותם לרעיון וזה. גם אתה עזרת לי יובל כמה פעמים, כן, כן, יורם תארלב, אתה סייעת לי. בכל אופן אני נפגש איתם, בא עם הטייפ רקורדר, מקליט אותם באישורם, אחרי זה יושב בבית, כותב את כל מה שהם אמרו, גם את השטויות וגם את הלא שטויות, ושולח להם לביקורת, לבדיקת מהימנות של הכתב, כי זה חשוב מאוד, הנאמנות. ואחרי שאני מקבל אישור, אתה יכול לפרסם את זה, אני מפרסם את זה בבלוג. עכשיו, כשאתה הולך לבן אדם, אתה לא רק הולך לבן אדם ומראיין אותו על יבש, כאילו. אתה בא, שואל אותו קודם כל שאלות יותר אישיות, אתה במקום הכי בטוח שלו, כי זה בבית שלו, או בבית קפה. אתה מקבל גם גישה לארכיונים שלו, בין אם זה מוזיקאים, בין אם זה ארכיונים של תמונות, שכל תמונה זאת היסטוריה בפני עצמה, דרך התמונות אתה מגלה עוד אמנים, עוד נגנים, זה כמו כדור שלג כזה. ו... שמתי לב שאני מדבר ככה, אז אתם לא שומעים אותי, שאני מדבר ככה אתם שומעים אותי, זה תכסיס. ו... כן, נכון? מודעות עצמית. טוב, איך יוצרים ארכיון מוזיקלי ברשת בצורה עצמאית ומשיגים חומרים? טוב, זה דיברתי, כי אני פוגש אותם ואצלם זה נמצא. החומרים שלפעמים אני מתחרפן, איך החומרים ישבו אצל אנשים כל כך הרבה שנים, בין אם זה על סלילים, בין אם זה על תקליטים, ואיך הם לא הוציאו את זה, כאילו אני אומר לעצמי, איך יש כל כך הרבה אוצר בלום שלא רואה אור? בגלל זה גם יצרתי את הערוץ יוטיוב, כדי לחשוף את הקהל לאותם אוצרות שאם לא נעלה אותם, אז ירקבו בבית של האנשים עצמם. כמובן שהכל באישור והכל לפי זכויות יוצרים. איך הופכים בלוג למוצר ויראלי ברשתות החברתיות? קודם כל, ויראליות זו עבודה בפני עצמה. אתה צריך לפעול גם בפייסבוק, גם בטוויטר, גם באינסטגרם. המונחים האלה מוכרים לכם, נכון? אני רק מבדק, כאילו, אינסטוש וכל הזו. טוב, אז כשאני מכין ביוגרפיה, אז אני מפיץ אותה בכל הפלטפורמות האלה, גם דרך הוואטסאפ. מבקש מהאמנים עצמם לפרסם אותם בפייסבוק שלהם, עובד על תיוגים, כל מיני דברים כאלה שיריצו אותם. גוגל למשל, זה משרה חשוב, אני דואג שבתגיות של דודיפדיה, לביוגרפיות של סתם דוגמה, הייתי אצלו גם, אז אני דואג לכתוב כל מיני אסוציאציות שיעלו בחיפוש אותו, שזה נקרא תגיות. למשל חבורת שואם, כל אלה שיחפשו חבורת שואם, ישר תקפוץ הביוגרפיה שלו. טוב, היוטיוב כארכיון מוזיקלי, יתרונות וחסרונות. אז יתרונות יש הרבה, אפילו ציינתי אותם פה. נגישות לקהל רחב שבוחר אילו חומרים מעניינים אותו ואילו לא. יאנו, אתם אחראים לדעת אם אתם רוצים להיכנס לשמוע את השיר או לא רוצים. אין מישהו שמחליט בשבילכם, אין עריכה מוזיקלית שמחליטה בשבילכם, שזה דבר די חשוב. פלטפורמה קלה לתפעול ופופולרית. בתכלס היום, מי לא יודע להשתמש ביוטיוב, תגידו לי. אם יש פה מישהו שלא יודע, שירים יד. הנה, טוב, אבל המיעוט.
טוב, העניין החסרונות זה עניין של זכויות יוצרים, כי יש סיכון שערוץ יוצר בשל הפרת זכויות יוצרים, בייחוד שמדובר בהקלטות שיצאו על חברת, אצל חברת תקליטים, לכן צריך להיות ממש זהירים. לי הוסר הערוץ איזה 8 פעמים, עד שלמדתי את השיטה ועבדתי בעצמי בחברת התקליט חיפה. ואפשרות לכל אחד להוריד את החומרים. אם אני מעלה הקלטה נדירה של, סתם דוגמה, של אבא פרנסיס, זמרת ששרה את ים של דמעות במקור, אם אני מעלה את זה ליוטיוב, זה כבר לא נדיר. כולם יכולים להוריד, כולם יכולים לשדר, כולם יכולים לשמוע, להעביר ל-MP3, וזה מוריד לי את הערך של החומר הארכיוני. את הקלף החזק, מה שנקרא בלשון שלי. מי קהל היד שנכנס לדודיפדיה? אנשים בגילי, מבוגרים, כאילו, סתם לא. אנשים בגילי שרוצים ללמוד על היסטוריה שלא הכירו, וותיקים שאוהבים להיזכר ולחזור לחסד נעוריהם. כי בכל זאת נוסטלגיה זה דבר מתוק, זה דבר מרגש, ומי לא אוהב להתרפק בעבר קצת? בפרט בימים טובים ותקופה יפה. בוא נראה איפה אני. סיפורה של דוגמאות בולטות למרואיינים. אז זמרה אורנת, זה היה סיפור מאוד מרגש שנתקלתי בו. נסעתי כדי לתעד אותה לבית חולים בבני ברק, למרכז גריאטרי, עם דני בן עמי, אקורדיוניסט, יש לציין. הגענו אליה והופתענו לראות שהיא לא זוכרת מי היא. שהיא לקטה באלצהיימר מאוד כבד, והיא גם איבדה את מאור עיניה. כן, היא הייתה זמרת סופרן מאוד נודעת בשנות ה-40 וה-50. עכשיו, יש סוף טוב, אל תהיו מבואסים על ההתחלה. כן. איך שהתחלנו לדבר איתה וזה, אז דני לקח את האקורדיון ופרט אקורדים משירי של הישן, אינבלין, אם אני לא טועה, זה היה. איכשהו הוא ניגן תו אחד, האישה זכרה מי זכרה כל פרט קטן מהביוגרפיה שלה וזכרה את כל המילים בעל פה, שזה צמרר אותי. אני לא תיעדתי את זה בכתב, רק בטייפ רקורדר, בווידאו לא תיעדתי הכוונה, אבל זה ריגש אותי מאוד. מרים אביגל, יובל כבר סיפר, היינו אצלה, אני ושלמה, שלמה שביט ואני, שהייתה על ערש דווי בבית חולים בבני ברק גם, בגדרה, סליחה, נכון? גבי שושן זה היה אחד המקרים העצובים, כי גם כתבתי איתו שירים, גם אהבתי אותו כבן אדם, ופגשתי אותו כשבוע לפני שהוא התאבד. זה היה בשוק ההתאבדות שלו, אני זוכר את שבת בבוקר הזאת, שבת ארורה שאני לא אשכח אף פעם, פתאום צלצים אליי. זה נכון שגבי התאבד, ולא ידעתי כאילו על מה מדברים, כאילו גבי הבן אדם לפני שבוע היה עליז, היה שמח, היה מלא חיות, זה עבדה גדולה. ושייקה פייקוב, שהיום מקדישים לו פה מופע שלם, אז כן, המון מזל טוב. אבל בואו נראה וידאו של דני גרנות שהכנתי לכם. זוכרים אותו? מה השיר? נכון. אז הבאתי לכם ביצוע של דני, הכי ספונטני בעולם. ישבתי אצלו בבית, באולפן הפרטי שלו, והוא חרטש על הגיטרה את מר נרקיס. בואו נראה. נקווה שזה יעבוד. הוא מוכר בעיר הזו. פרועים. טוב, אני גם אסריף. אותם פנים. החיים פרועים, לא דודי? תכלס פרועים. מה רצית, את נרקיסי? נרקיסי. נרקיסי. יום שישי בצהריים, דווקא בשעה טובה, היא ועוד עלי חיים, שזרקה בהן סבא. משקפי השמש המתבוננות בכם, הוא תמיד יושב בפרישמן בפינה להשיב אתכם. מר נרקיס רווק ידוע ומבוקש בעיר מאוד, ותמיד לסוף שבוע יש לו הפתעות. מה שלומך הבוקר אסתי? איך שהחיים עוברים? איזה יופי, אה? בראבו, בראבו. טוב, עכשיו הגענו לדבר פחות כיפי, יתרונות וחסרונות. חסרונות זה תמיד דבר פחות כיפי.
מה היתרונות של תיעוד מוזיקה בצורה עצמאית? אז קודם כל, אתה אדון של עצמך, אני אישית, מתי שאני רוצה אני יכול לצלצל לבן אדם ולתאם איתו, אני לא צריך להיות תלוי בשום עיתון, בשום תחנת רדיו, אפילו שאני עובד בגופים האלה, אבל זה משהו אישי התיעוד, זה כאילו, אתה לא צריך, יש חלוץ של עצמך, אתה קובע עם אדם בשעה כזאת, אתה לא עושה שיקול רייטינג, לא עושה שיקול של אם הוא יכניס לך כניסות, לא יכניס לך, אתה פשוט קובע ונפגש עם, כמו עם חבר. אתה מקבל בלעדיות לסיפורים מרתקים של אמנים שתיעדת, לפעמים אני מקבל קוריוזים כאלה שאני מתחרפן, איך הם לא סופרו עוד, חלק מהם גם אסור לי לספר, כי הם משביעים אותי. זה החיסרון בלהיות חבר, אתם יודעים. ויש לך, וזה בעיקר, בעיקר, בעיקר מזון רוחני לנשמה. אין סיפוק יותר עילאי מלפגוש בן אדם ולשמוע את הסיפור שלו, לשמוע על היסטוריה שאתה גדלת עליה, שאחרים גדלו עליה. עכשיו חסרונות, אין בכך פרנסה או רווחה כלכלית, כן, מן הסתם, כסף זה לא המניע שלי, בואו נגיד, אתה משקיע בנסיעות באוטובוסים לרחבי הארץ, כל מיני אביזרים לתיעוד, חצובות, פלאפונים חדשניים בשביל לצלם יותר טוב, ואתה לא רואה בכך תגמול כלכלי, אבל המזל שהתגמול הנפשי יותר גדול. אביזרי התיעוד דלים ולאו דווקא איכותיים, כי בתכלס אני לא אבזבז עם כל הכבוד מאות אלפי שקלים על ציוד משוכלל בשביל לתעד משהו שלא לא מכניס לי אישית כלכלית. אני אגב, הדי ג'וב שלי זה חדר כושר, אני מאמן בחדר כושר, אז כל זה אני עושה על חשבון הזמן הפנוי שלי. וזמן, אתה משקיע המון המון זמן בלנסוע לכל מיני חורים בארץ, באר שבע, אילת, כל מיני יישובים שאני אפילו לא זוכר איך הגעתי אליהם, וחוץ מזה אתה יושב וכותב את הכל על חשבון זמן שאין לך. הגעתי, איך מאחסנים ארכיון פרטי? אז קודם כל יש דבר כזה שנקרא קונה נייד. אני קניתי איזה ארבעה קוננים ניידים, אני מכניס את אותם חומרי ארכיון לכל הארבעה האלה, וכל פעם זה מתווסף, כדי ליצור גיבוי. בנוסף, צורב על דיסק ודרופבוקס. מי שיודע מה זה, זה משהו אינטרנטי. לא, סליחה שאני לא מזלזל, חלילה, דרופבוקס זה כאילו זיכרון אינטרנטי, אני לא... כן, ענן, קלאוד, כן, סאונדקלאוד. בסדר, גם כשאני אגיע עוד 20 שנה, אני לא יודע מה זה, מה שיצא. טוב, מטרות, שזה בתכלס, להפוך את דודיפדיה לאתר רשמי ומושקע. כרגע זה בלוג שהוא פחות מקצועי, אני חייב להודות. קשה לחפש, קשה לחפש אמנים ספציפיים, קשה להיכנס אליו. אבל המטרה, החלום שלי, בואו נגיד, זה להפוך את זה לאתר מושקע. אולי אני צריך הדסטארט, מה אתם אומרים? כן, אני אחשוב על זה, חשבתי על זה. לטפח דורות של חוקרי מוזיקה עצמאיים, שזה אומר ללמד אנשים, ללמד אנשים שלא צריך שום תואר או שום השכלה מיוחדת בשביל לתעד מוזיקה, בשביל לקום בוקר אחד ביום אביב בעיר, ווואלה, בואו נתעד מוזיקה. כמה שיותר לתעד מוזיקאים, כמה שיותר ליצור ארכיונים מוזיקליים גם בדרך עצמאית, זה משהו חשוב לתרבות שלנו לדעתי. וזה מה שאני רוצה גם להעביר בהרצאה הזאת ובכללי לדור הצעיר גם. והכי חשוב זה לדאוג לתיעוד האמנים הוותיקים והארת זרקור ראוי על פועלם רב השנים, כי בכל זאת, אם לא נשכח את העבר, מה יהיה לנו בהווה ובעתיד, תגידו לי. הגענו לקראת הסוף לפני שאתה מטיס אותי, יובל. כמה זמן יש לי על הסטופר? לא, אל תגזים. יש לי גם וידאו אחרון, הנה. טוב, אז הממצאים. כרגע הכנסתי מעל 1,500 ביוגרפיות לבלוג, לדודיפדיה, מכל הסגנונות והז'אנרים. חשוב לי לציין, אני לא עושה הבדל בין אם זה זמר מזרחי, זמר ששר אופרה, זמר שמנגן מוזיקה, נגן של מוזיקה קלאסית, אני מכניס את כולם, כי כל אחד תרם את התרומה שלו למוזיקה שלנו. בפרויקט ראיינתי עד כה בארבע שנים בערך, מעל 20,000 אמנים. זה יכול להיות מעבדים, זה יכול להיות זמרים, זה יכול להיות אנשי סאונד, כל מיני דברים כאלה. מהמוכרים ביותר ועד אלה שמוכרים פחות בלשון המעטה.
בשנת 2017, שזה השנה, הפרויקט הזה זכה בפרס המגזין פורבס, כבעל השפעה לתרבות הישראלית, שזה ריגש אותי מאוד מאוד, כי בסוף סוף הרגשתי שמישהו, אולי אני לא מקבל כסף, אבל אני מקבל הערכה שזה לא פחות חשוב מזה, ואני אסיר תודה על כך. ולפני שנסיים, בואו נראה וידאו אחרון עם מרים צפארי, אתם זוכרים אותה? אז אמרת התימניה, צמד צפארי, אז נכון, צמד צפארי עם ישעיהו ומרים, שנות ה-70, ואנחנו נראה עכשיו קטע שצילמתי אצלה בביתה, וידאו סלפי, שימו לב לשכלול. אורן חזן, תלמד. אגב, הטייפ רקורדר שמוחזק זה סתם בשביל הדאווין, זה לא הקליט. כן, מרגש. טוב, לפני שאני מתחפף, אני רק אגיד לכם משהו קטן. תתעלמו מהסלפי, מהסגירת סלפי. קודם כל, אתם מוזמנים להיכנס לדודיפדיה בגוגל, לעשות גוגל, לכתוב דודיפדיה ולמצוא את הבלוג, לקרוא על עוד אמנים. מה? כן, אבא פרנסיס, לא, אתה לא תמצא את זה ביוטיוב עוד, אבל זה בקרוב יעלה, אני חייב להודות. וגם אתם מוזמנים להמליץ לי דרך הפייסבוק או איך שאתם רוצים על אמנים שאתם חושבים שראויים לתיעוד, על אמנים ותיקים שעוד לא תועדו או שזקוקים לזרקור, אני פתוח ואשמח לתעד זאת ככל שאני אוכל. ותודה רבה לכם על ההקשבה והזמן שהקדשתם לי. תודה רבה.